אז מה קורה חברים? סרטון חדש בערוץ. היום יהיה לנו סרטון מטורף. אני אעשה סרטון שאני מסובבת גלגל עם כל הבראולרים, גלגל הפרסטיג' שהדמות שיוצאת אני צריך להעלות אותה ל-1000, וכדי שיהיה יותר כאילו מאתגר. אם זו דמות שהיא כאילו מעל 600 אז זה לא נחשב ואני צריך לעשות חוזר. אז עכשיו אני אלך לגלגל המזל ובואו נראה מה יצא. טוב, הנה הגלגל. כפי שאתם רואים יש כאן בערך את כל הבראולרים. ספרתי ויש כאן בערך 98, 97, משהו כזה. אז זה לא נורא אם חסרים כמה, פשוט לא זיהיתי מי חסר. יואו, בוא נראה מי ירצה לי. אוי לא. אוי זה גורלי, רגע. ברוק. אומייגאד, אני ממש על הפס. יצא ברוק ואני די בטוח שהוא אצלי על מעל 600, כאילו הוא על שנייה רגע. טוב, מסתבר שברוק אצלי ממש על 610, אז אני מכבד את זה ואני לא אעשה אותו. אז בוא נראה מה יצא הפעם באמת. טוב, בוא נלחץ. טוב, אז בוא נסובב מחדש ונראה מישהו אחר יצא לי, כי ברוק כבר על 600. בבקשה, משהו טוב באמת, בבקשה, בבקשה, בבקשה. בסדר, סנדי, בסדר. אז בואו נתחיל. בסדר, אז הנה סנדי, בואו נתחיל. היא על 374, זה די נמוך. אני עכשיו אתחיל להעלות אותה. ובואו נראה איך... כן, בואו נראה אם אני אצליח. אוקיי, סירקתי קצת אם להגיד את האמת, לא התקדמתי כל כך מהר, אבל כפי שאתם רואים אני כבר במשחק עלייה ל-500, אז בואו נתחיל. אני הרבה פעמים החלפתי מפה ובסוף החלטתי שנראה לי יהיה לי הכי קל בקרב הכי זוג. אם יש לכם רעיון יותר טוב אתם יכולים לכתוב לי כמה תגובות, אז כן. אוקיי, אנשים די טובים. אומייגאד, עוד שנייה הורגים אותי פה. אוקיי, שרדנו את זה. בבל תרגי אותו? טוב בבל. שיט. אוקיי, תרגי אותו כן, יופי. שיט, אנחנו... לא. רגע. אוקיי, גם מכריע. אני חושב שאם אנחנו מקום שני, נראה לי ש... טוב. אם יש לך מקום שני ויכול להיות שזה לא יהיה עלייה. בוא נראה. יופי, בול. אוקיי, אז זה הייתה עלייה ל-500, אני אכבר לכם ב-750 ועד כמובן ב-1000. וכן, בואו נמשיך. אוקיי, הגעתי למצב שהחלטתי שאני לא אוכל להעלות אותה, כי תראו, עבר כבר איזה חצי שעה מאז הזה הקודם ולא עליתי כלום. אז הגעתי להחלטה שאני חייב לשדרג אותה לכוח 11 כדי שיהיה לי יותר סיכוי. אז אני לא מאמין שאני אעשה את זה כי אני די שונא את סנדי, אבל מה לעשות, זה הסרטון. אוקיי, שדיברתי על זה אחרי 5000, אבל בסדר, לא נורא, יאללה. עכשיו אולי יהיה לי יותר קל לנצח. אני לא מאמין שעשיתי את זה, הגעתי עד לכאן. אני כבר קצת מתחרט על זה, אבל תראו, אני עכשיו במשחק עלייה ל-750 גביעים, ואני אחזור לכם אחר כך במשחק של העלייה ל-1000. ובא לי כבר לגמור עם זה, כי אני באמת משקיע בזה כבר כל כך הרבה זמן. טוב, יאללה בואו נתחיל. אנשים די גרועים. אני נותן לכולם להילחם שם באמצע בזמן שאני כאן נהנה לי. אתם רואים? רק מישהו. נגיד אותה, הנה. בסדר, הרגתי. בוא ניקח קליסטרנובה, פלבללם. טללם טם טם טם. טללם טם. הנה עוד סטרנובה. אני אעמבר, אוקיי. אוקיי, כמה מכריע? כן. יש! אומייגאד, איזה סיומת! עשיתי את זה. 755 וכנראה אני כבר אגמור את זה מחר, כי אני די צריך לגמור היום לשחק.
אז כן, אני אחזור לכם כשאני אגיע ל1,000. ביי. אז עכשיו כבר יום חדש, עבר כבר כיום שלם מאז אתמול, וכפי שאתם רואים קצת עליתי בגביעים, כאילו לא עם סנדי, עם דמויות אחרות, אבל עכשיו אני חוזר להעלות אותה, ואני אחזור לכם כשאני אגיע ל1,000. יום, אני קרוב כבר. טוב, אז בואו נמשיך. אוקיי, אז כפי שאמרתי לכם, אני אחזור לכם משחק עלייה ל1,000, וכפי שאתם רואים, כאן זה כנראה יהיה משחק העלייה ל1,000. להפתעתי דווקא זה לקח לי בסך הכל איזה שעה, מה-750 עד לכאן. אז בואו נתחיל את המשחק עלייה. יכול להיות שאני סוף סוף מסיים את האתגר הענק הזה. להגיד לכם את האמת, אני די גרוע עם סנדי, ואני לא יודע איך הצלחתי את זה, אבל כן, בוא נראה. אנשים די לא משהו. נראה לי אפילו הם קצת בוטים, אני לא ממש יודע. לא, שיט. אוקיי, שרדתי את זה בנס. או שלא. יואו, אוקיי, זה באמת נס ששרדתי את הדבר הזה. נראה לי שאם אני מקום שלישי ומעלה, כן. אני צריך להיות לפחות מקום שלישי וזהו. זה יעלה אותי. אוקיי. לא. אני לא יכול למות עכשיו באמת. מקום אחד. יש. Yes! טוב, עשינו את זה, אני רק אגמור את המשחק. נו, קורס. טוב, בסדר, לא נורא, בכל מקרה עשיתי את זה. let's go! אז אוקיי, אשכרה הצלחתי באתגר של הגלגל הפרסטיג'. באמת זה היה ממש קשה וזה. אם אתם רוצים עוד סרטונים כאלה, אל תשכחו לשים לייק וסאב. ואם נגיע בסרטון הזה ל-350 צפיות, 35 לייקים, לפחות 8 שיתופים, ויעלו מהסרטון הזה לפחות 10 סאבים, יהיה חלק 2. ומקווה שנהנתם, אז יאללה ביי.